אני אתן לכם מוגובי נדיר אש. עכשיו קוראים לה לינוי. לינוי 86. סיסמתה היא 1, 2, 4 LMN. זו הסיסמה שלה. ותראו, רגע שנייה, יצא טעות. הנה. אני אראה לכם מה יש לה ושהיא נדירה, אש. תראו. תראו מה יש לה. תראו כמה דברים. אתם יכולים לזה, אבל אל תשנו סיסמה. תודה. תראו את הבית שלה. הנה ביתה. ושווה. מוגובי מחכה לרשותכם. תטפלו בה טוב טוב. תודה.